ברוכים הבאים, תודה שבאתם, אנחנו הפטריוטים מ-9 עד 10. איך הזקן? מה אתם אומרים? וואו, יפה. אמא שלי לא אוהבת. תפר. בסדר, טוב, תשמעו, אנחנו הפטריוטים מ-9 עד 10 אמרנו, יפה, תראו מי התקבצו, תודה שבאתם, זה לא מובן מאליו בינינו, ותראו מי התקבצו, באו במיוחד בשבילכם, מתן פלא! הלאה, ערב טוב, ערב טוב, ערב טוב. מה קורה? בסדר, ברוך השם. קודם כל צריך לזכור, היום זה היום הלועזי, כן, התאריך הלועזי, להטבעת האוניית אלטלנה. אתה רוצה שאנחנו חוגגים? אז צריך לזכור. אנחנו חוגגים בעברית. חוגגים שאת באה. כן, אבל צריך לזכור את זה גם למניינם. אנחנו לא חוגגים, אנחנו מציינים. גם למניינם אנחנו נציין את זה, וזה אירוע חשוב מאוד. שבועך, יפה, יפה. אירוע שבאופן תמוע לא עושים ממנו בלגן גדול. אנחנו לא שלטנו למערכת החינוך באותם שנים, אז זה השמאל שלנו. בסדר, אוקיי. טוב, גיל ברינגר, רבותיי! תודה, לא מובן מאליו שהזמנת אותי. באמת זה לא היה פשוט, אבל החלטנו בכל זאת, נכון, אתה יודע... כבוד גדול נפל בחלקי. תודה, גיל. ובני ציפר! מה קורה, בני? בסדר, הכל. מה, אני חי בין בחירה של פפיונים. זה עולה, בסדר. זאת אומרת, אלה ההתלבטויות. איך אומרים, שאלה יהיו הבעיות שלנו. זהו. יפה. ובפינת השמאלני המוכה והעמוקה נמצאת איתנו אחת והיחידה, דינה דיין, המכונה דינו! מוקפת בעניבות ופפיונים. כן, תשמעי. איזה עניבות. צריך לכבד את המעמד. והזקן ארוך כבר, ינון. זה התחיל בתור זיפים. ברוך השם. פעם מזמן. ועכשיו זה כבר נהיה... יש כל מסכה. יש כל את העניין הזה. טוב, רבותיי, אם זה בסדר מבחינתכם. אגב, אופר חדד בערוץ 12 פרסם הערב שגנץ רוצה, שכוכבי אמר לגנץ שהוא רוצה לסגור את גלץ. ואני אומר, סוף סוף הימין תפס מאחז בגלץ. עכשיו יש סיכוי שיסגרו אותו, כן, מתן. כן, אני בעד. שיסגרו, אני ממש אבל בעד. אבל טוב, סוף סוף הימין. לא, לא, אנחנו השמרנים, הדמוקרטים האמיתיים. לא, זה לא בעד השנייה. שתהיה תחנת רדיו. אני יכולה להגיד על זה משהו? כן, דינה, כן. סוף סוף מחזיק בעמדת ראש דסק החדשות בחור, דיאלנה. מבאר שבע, מזרחי. סליחה, אמיר ריבקי. עכשיו הם סוגרים. נכנס. עכשיו, עוד פעם אין קשב. אני רואה את זה נגד. לא, אבל תראו, בדיוק. כמו שאנחנו נגד אקטיביזם שיפוטי, בכל מחיר, גם אם הוא מימין וגם אם הוא משמאל, אז עכשיו הוא משמאל, אבל לא רוצה גם אחרת. אז אתה רוצה עכשיו לצאת פייר, זה מה שאתה רוצה להגיד. אני רוצה לסגור את גלץ. אתה הימין, אתה הימין הערכי. אתה מה שנשאר מהימין הערכי. ימין האמיתי. יום אחד אנחנו נצפר, בבקשה. אני בעד לפתוח כמה שיותר ערוצי תקשורת ורדיו וטלוויזיה, מה זאת אומרת? אבל לא... אבל לא... לפטר אנשים שעובדים... שזה יהיה תחנת... אוקיי, במילה הציום של גיל ברינגר. התופעה הזאת היא תופעה מוכרת, אני רוצה לקחת אותך לעולם אחר. בעולם המשפט אתה תראה בעוד כמה שנים כשסולברג יצטרך להיות נשיא, השמאל יגיד, עזבו, שיטת הסניוריטי היא לא מוצלחת. בוא נשנה קצת. בדיוק. טוב, רבותיי, עכשיו אני רוצה להתחיל ברשותכם את התוכנית. קדימה. אני לא זוכר בכל שנותיי כראש ממשלה שנעשה דבר כזה. לא מתוך ישיבת ממשלה, לא מתוך קבינט, במקרה זה קבינט קורונה. דיון עם ראש השב"כ זה דבר חמור ביותר. הדבר שאי אפשר לעבור עליו לסדר היום, אני מבקש מכל הגורמים, לרבות מהיועץ המשפטי לממשלה, לאפשר חקירה יסודית. אסור לנו שהדבר הזה ישתרש, אסור לנו שהדבר הזה ישנה. עכשיו תשמעו, זה דבר די מדהים. מדליפים מתוך דיוני קבינט, הקלטות של ראש השב"כ, של ראש הממשלה, של השרים. טוב, מה חכה? לא יודע, בדיוק. לא, העניין הוא... לא, זה נכון שזה חמור בגלל שזה ראש השב"כ. אשכרה, לא, יושב אשכרה מישהו עם טלפון מקליט, נכון, אבל מה חדש? ומוציא את זה לתקשורת. נו, בסדר, מה חדש? לא להתרגש? אין הדלפות. מה, לא להתרגש? לא, ברור ש... אז בואו נעשה את זה בשידור חי, וזהו. מה שמרגש, מה שמפריע זה שזה ראש השב"כ, אבל היתר, אז מה, אז פעם שהיו מספרים את מה שאמרו בישיבת הממשלה, זה יותר טוב? כאילו, מה... מה מדובר? כאילו, זה כל הזמן, זה יומיומי הדבר הזה. כאילו, מה קרה לביבי? וזה באמת השאלת המפתח כאן. מה קרה לביבי שעכשיו הוא קופץ על זה? מה זאת אומרת? למה? מה, הרי בסופו של דבר רגע... לא, הוא צריך להגיד שזה... הוא צריך להגיד. הוא צריך להגיד את זה. לא, בני, אבל למה אתה מתייחס לזה בקלות ראש כזו? כי זה כל הזמן קורה. ראש הממשלה אומר שהוא לא זוכר כדבר הזה, אז אני רוצה להזכיר לו שלפני שבועיים וחצי היה כדבר הזה, שמיכאל שמש שידר מתוך ישיבת ממשלה, וצחי ברוורמן נאלץ לקטוע את ישיבת הממשלה. אז אם לא, הוא לא שידר, לא, הוא לא היו הקלטות. צחי ברוורמן טען שמישהו יושב על הקו ושומע לייב את ישיבת
החלטת הממשלה. אז אם נתניהו לא זוכר את זה, אז אני כאן כדי להזכיר. אבל אני רוצה רגע לומר, מה קרה? על מה דובר שם? על השאלה האם השב"כ יעקן או לא יעקן? ולנתניהו זה... ולנתניהו זה... נתניהו זה לא התאים, מכיוון שראש השב"כ לא יישר קו עם העניין הזה. אני אגב בעניין הזה איתך, בעניין המהותי אני איתך. אני לא רואה שום בעיה באיכונים של השב"כ, אבל זה שראש הממשלה רוצה לסתום את השלטר, כשלא מתאים לו לשמוע את ראש השב"כ מדבר בנושא אזרחי, לא מדובר פה בנושא ביטחוני. זה לא תקין שהדבר הזה קורה. בואו צריך להגיד שזה לא תקין בכלל. אבל... אז שלא יוריד מסך. זה מין גזרה שהציבור לא יכול לעמוד בה. מה? לא להקליט הקלטות בקבינט? זה לא קבינט ביטחוני. אני יכול גם לקרוא... רגע, סליחה, מתן לא דיבר, בבקשה. לא, אני דיברתי ואין לי כבר להגיד. דיברת? אני אחליף אותו. גם בשביל ועד הבית שלי, אני יכול לקרוא לזה קבינט ועד הבית. זה לא הופך את זה לביטחוני. זה עמית סגל, נכון? לכן הייתי בטוח שזה בכלל נתניהו הוציא את זה, בטפה דרך את זה. מי אמר שלא? נורא מפתיע אותי התמימות שלכם, ינון. זה לפעמים מדהים אותי התמימות הזאת. כאילו, הרי יש פה עניין, יש פה אג'נדה פוליטית. תגידו, לא מפריע לכם? אתה לא מפריע לך כל העניין שכל החקירות של נתניהו בחוץ, כל חקירה בחוץ, כל הדלפת משטרה, נהיה פה תרבות של הדלפות. ינון, בוא אני אתן לך את תמונת המראה. ב-2014, בתוך כדי צוק איתן, הודלפה מצגת ביטחונית מתוך הקבינט. אתה יודע מי התנגד לעתירה של התנועה לאיכות השלטון לחקור את המדליפים? ראש הממשלה. שרי הממשלה. אז בדיוק עכשיו, בדיון אזרחי, אנחנו צריכים לסתום פיות. לא, בטענה היא שראש הממשלה הדליף את לסתום פיות. זה דיון אזרחי, זכות על לא, זה לא... אגב, גם להדליף מצגת שזה חמור ביותר. זה חמור ביותר. חמור ביותר. זה אני נגד, זה כמעט כמו להקליט מדיון. הקלטה בדיון זה משהו שהוא מאוד שלילי. אני חושב שאלה היא מה הנושא. בני, אם לא נצעק, לא יקשיבו לנו. לא, אני אומר, תראו, אני אומר, צריך להבצר את ההבדלה, באמת זה לא תקין, זה חמור, כמו שאמר ראש הממשלה. אבל הוא אמר את זה, זה חמור, הוא לא אמר, זה חמור! כאילו, הוא אמר חמור. כי הוא זה מה שצריך להגיד. נתניהו בן אדם שתמיד יש לו קלאסה, או כמעט... הייתה לו פעם אחת בקריית שמונה איזה תפילה עם הבחורה. אבל גם אז הוא לא צער. הוא לא צער. תמיד הוא בקלאסה. נכון, הוא בקלאסה, הוא אומר שזה חמור, כי זה באמת חמור בעיניו. לא היה כדבר הזה, לא זכור לו כדבר הזה. אבל גם ההדלפות ממשרד היועץ המשפטי לממשלה וכל הדברים שהציבור יודע עוד לפני שהנאשם יודע. ולכן הסיבה שבגללה אנחנו פותחים את ה... התוכנית הזו, עם האייטם הזה, היא שיש כאן משהו שעומד מאחורי העניין. כי אין שום הבדל, ינון, בין ההדלפה הנוכחית להדלפה הקודמת. שום הבדל, למעט האינטרס של נתניהו, שזו השאלה שאנחנו צריכים לשאול את עצמנו. מה, את חושבת שזה נתניהו הדליף את זה? אני חושבת. לא, אני לא זה מצוידלי, קונספירציה. אני לא קונספירציה, אבל זה הדבר הראשון שעלה לי בראש. אחרי 3 חודשים, רכבת ישראל חזרה היום לפעילות. הנוסעים שחיכו וציפו ובעיקר התלוננו על העיכובים בפתיחתם לא ממש הציפו את הרציפים לאכזבת כולם. מסתבר שלא כולם חזרו לתחנה. טוב, רבותיי, תראו, יש אדוות של קורונה שחוזרות, זה לא גלים עדיין. זה אדוות, כל יום המספר גדל, הרכבת אנשים לא באים, העלו את הקנס היום מ-200 שקלים ל-500 שקלים. גם המחוקקים אבל לא באים, אני חושב שלא באים לרכבת בגלל הקורונה, אלא בגלל שהתהליך מסובך. אתה צריך להזמין את הכרטיס. אז למשל, אני, זה נורא מסובך לי, אני לא הבנתי מה אני צריך לעשות. גם להיכנס, גם להזמין. ובאמת, השתמשתי המון ברכבת. אז נותן, לוקח זמן עד שמתרגלים למה אתה צריך לעשות. אני מה זה מבין אותך? וכל ההקבלות שאולי ייתנו לך קנס שתשב ברכבת שתומך בגבי סנדוויץ'. מה זה הבירוקרטיה הזאת? להתחיל להזמין מראש. מה הם רוצים מהאנשים? גם ככה כל היום אתה צריך... אני חושב שבגרמניה או בארצות שמשתמשים ברכבות לא עושים את העניין הזה שמזמינים מראש. אני לא יודע. המחשבה שלי ללמוד מגרמניה על איך מתפעלים רכבות היא מחשבה ש... לא יודע, יש לי איזו תחושת אי נוחות מסוימת. צרפת, בואו נדבר על צרפת. אי אפשר אבל לדבר, שם מדויקים. אבל אם רגע נהיה רציניים, זה מצוין שפתחו את הרכבת, כי כל הרעיון הוא לרווח. בקורונה צריך לרווח. היו 3 אנשים בקורונה, על מה אתה מדבר? מפחדים, לא, אני מסכים, בני, כרגע מפחדים. מה אתם אומרים על זה שהעלו את הקנס מ-200 שקלים ל-500? אני יכולה להגיד משהו על זה? האם אלה שהעלו את הקנס מ-200 ל-500 גם ישלמו קנס? לא, הם לא נוסעים... לא? סליחה, זה אומר הרכבת. הם ישלמו כזה? מישהו יאכוף עליהם את הסיפור? מי זה האנשים אכזרי בתקופה הזאת, להכין, זה כאילו קצת ניתוק ממה שקורה מחוץ למשרדים המעוברים והממוזגים שלהם, שאנשים במדינת ישראל ברגעים אלה
קורסים מבחינה כלכלית, פשוט קורסים. רוצים להחזיר את המסכות אבל. ומה שיקרה זה שהשוטרים בבאר שבע, לדוגמה, הם יתפסו את האנשים הכי חלשים ברחוב. ככה זה, תמיד ככה. מה, יש לך כדור גדולה? באמת, אני לא מבין מה אני חושב. למה לא רוצים את זה ככה? תמיד ככה, והם יקבלו את הכנס שלך. הבעיה היא יותר עקרונית, הבעיה היא יותר עקרונית. האם בכלל זה שאתה שם מסכה זה עושה משהו? אומרים שכן. לא, לא, לא. שאין לנו שום דבר, אנחנו לא יודעים כלום על הקורונה. לא נכון. זה העניין, אולי זה עובר דרך העיניים. לא, אבל לא. כן, יש כאלה שאומרים שזה עובר דרך העיניים. לא נכון, אתה טועה. העניין הוא מתן בפתוח. כי בכל מקום אומרים, וקראתי באמת הרבה מאמרים בעניין הזה, סתם אני מחפש, והמסכה הזאת, אחד הדברים היחידים, אבל אל תשכח שבהתחלה משרד הבריאות לא רצה מסכות, כשבעולם הלכו עם מסכות, משרד הבריאות לא רצה מסכות. כי לא הבינו. אם זו הבינו, אז נדבר, עכשיו 500 שקל. תראו, אין הודעה שלך. שנייה, שנייה, בן. שעשה דוקטורט על הקורונה, אז איך אנחנו יודעים אין משהו בכלל. שנייה, בני, רגע, בני, אבל תקשיב, על הכפפות זה הגיוני, כי אתה גם ככה נוגע בטלפון, אתה נוגע בפנים, אתה נוגע בירקות בסופר הזה, ואתה מחליט עצמך. המסיכה שומרת עליך מלהתעטש על אנשים. אם למישהו יש קורונה, יתעטש על עצמו, לא יתעטש עליך. בוא אני אגיד לך משהו אחד באחריות. אין בן אדם אחד, אין בן אדם אחד שאני מכיר שאומר, 250 שקל? סבבה. 500? אתה יודע מה? אתה לא מסכים. משנה את ההתנחה. עכשיו אני אגיד לך מי איתי בעניין הזה. כל המחקרים תמיד מראים שהסיכוי להיתפס משנה התנהגות. גובה הכנס לא משנה את ההתנהגות. מה יקרה כן? זה לא עניין של מאבקי כוחות או כיפופי ידיים. זו התנהלות של משרד האוצר, שהוא התנהל בצורה רשלנית, וזו התוצאה. מתייחסים לגננות ולמורה היסודי, כן, בביסיטר. חברים, אנחנו לא בביסיטר. לא, מתייחסים אליהם להפך, נותנים להם יותר חשיבות. אנחנו, חברים, אנחנו לא צריכים לשמור על הילדים. אנחנו צריכים לחנך את הילדים. מה לי בהגיוני מה שהיא אומרת? לא, לא יודע, מה רוצים? כל הכל היום באים בטענות למורים. מה רוצים ממנה גם? בכלל, נהיה פה איזה ממבו ג'מבו, אני בכלל לא קולט מה קורה במערכת החינוך, הילדים שלי כן בזום, לא בזום, כן בבית ספר, לא בבית ספר. הם כן, המורים הם איבדתי שליטה, איבדתי שליטה, ויש לי בגן, יסודי, חטיבת ביניים, מה שאתם רוצים. לא יודע מה קורה, אתם בבית, בבית, בבית ספר, בבית ספר, תמשיכו הלאה. ולא מפרגנים. אני רוצה להגיד משהו על יפה בן דוד, שבאמת קיבלה מה זה כסח מהתקשורת המיינסטרימית. למרות שהיא אישה מאוד נעימה, ויש תחושה שאפשר לעבוד איתה מאוד יפה. שגם הגנה על הזכויות של האנשים אותם היא מייצגת. כמה שזה קשה לשמוע. לעומתה, אדון ארז שואס, מו, אני לא זוכרת את השם שלו. רן ארז. שבאמת גם רואים שהציבור שאותו מייצג לא מקבל את הייצוג הזה שלו. עליו יש הרבה מאוד ביקורת מבפנים. בדיוק, ביקורת פנימית. היא אומרת דברים מאוד אמיתיים. מורי ישראל הם לא בייביסיטר. הם עבדו בתקופה הזאת, עשו את מה שעליהם מוטל, אי אפשר להיטפל אליהם, כמו שקיבלנו את מה שעשו הרופאים והאחיות, ומחנו להם בבית. בואי, היה להם איזה 50 יום שאת יודעת, היה בסבבה. נון, אני מכירה מורות, לא, לא, לא ומורות לא. עבדו מאוד קשה בתקופת הקורונה, נכון. אפילו קשה יותר מהתקופה מתקופה רגילה. נכון. ולפעמים גם בהתנדבות, עכשיו צריך לפרגן למורים היום אפילו יותר מבעבר, תזכרו שבסוף בטלפון, המובייל, היום המורה זמין 24 שעות. נכון. המורים שולחים לתלמידים שלהם דברים בוואטסאפ, וההורים כל הזמן רוצים זמינות. כלומר, היום מורה עובד 24 שעות, אני רואה את הדבר הזה, ולכן צריך להעריך אותם מאוד, וצריך לפרגן להם, וגם היא צודקת בעניין הזה, שמורה הוא לא בייביסיטר. הוא צריך לבוא ולחנך, וההורים גם צריכים להקנות את הסמכות הזאת למורים, ולתת להם את הגושפנקה הזאת. אני לא חושב שהמורים פה זה הנושא. אני חושב שיפה היא הנושא. אני חושב שהיא אישה לא נעימה. אני חושב שהיא מנהלת את ארגון העובדים בצורה שהיא אתה מדבר ככה כי אתה אשכנזי. בצורה רק בגלל זה, שום סיבה אחרת. ואני אגיד לך, רק בגלל אשכנזיות שלך. ואני אגיד לך, גזענית. אני גזענית, אתם גזענים. צריך לראות אבל שהיא מחייכת כשהיא אומרת את זה. אני וואחת מרוקאית. צריך לומר באיזה מובן יפה. אני גזענית, צריך לומר באיזה מובן יפה בן דוד היא לא בייביסיטר. היא לא בייביסיטר במובן הזה שאת הבייביסיטר שלי אני יכול לפטר, ואותה אני לא יכול לפטר, והיא צודקת במובן הזה שהיא לא הבייביסיטר שלנו. אבל אני חושב שהדרך שבה היא מנהלת... שאתה אומר שאישה לא נעימה, אתה לא צריך לדבר ככה. אישה לא נעימה. מה זה אישה לא נעימה? לא, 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 סליחה. נינה, נינה, עם כל הכבוד, גם למישהו... תודה, רגע. אישה לא נעימה, תגידי לי, רן ארז הוא איש נעים? אתה לא אמרת מילה על רן ארז, אתה...
התחלת את זה. אבל אמרת שרן ארז הוא אדם לא נעים. ואמרת על האישה הזאת שקוראים על יפה בן דוד, שהיא אישה לא נעימה. שהוא אדם לא נעים. ואתה אומר את זה כי אתה קבר. למה זה נעימה? סליחה, עם כל הכבוד, מותר להגיד גם על לא אשכנזים שהם לא נעימים. אבל מותר גם להגיד על אישה. אבל הוא לא יגיד על אישה. לא, אבל אישה היא צריכה להיות נעימה או לא נעימה. בדיוק. לא בגלל זה. לא, אם היא הייתה גבר, היא אומרת שזה בגלל שהוא אשכנזי. רק בגלל זה אומר את זה עכשיו. אבל רק בגלל זה. נשמה, נשמה. אין זה קשור. חד משמעית. לא, אני לא מכיר. אני מספחת אותך. סליחה, אני חושב שזה פאול. אני חושב שזה לא נכון. שום פאול, הוא לא היה אומר ככה. היית אומר את זה על אישה אחרת? למה אני צריך להגיד את זה על אישה לא נכון? רגע, התחלת מספרדי, עברת לאישה, מה השלב הבא? תסביר לי את ההקשר כשאתה בא ואתה אומר על אישה, הדרך שבה היא מנהלת את המסע ומתן מול המסע. מה הקשר למוצא שלה אבל? אבל התחלת בכלל קשר למוצא שלה. אבל מנהל מסע ומתן צריך להיות לא נעים. חדלש. מה הקשר למוצא שלה של אישה לא נעימה? ואני אסביר לך מה זה פרקטיקות של הדרה כלפי נשים, ובטח נשים מזרחיות שמגיעות לעמדות כוח, וככה ידברו עליהן. אבל גם רבי, איך זה חשוב? את דיברת על רבי נפש. האמת שאני לא ידעתי בכלל. אני לא אמרתי שום בן אדם לא נעים. לא אמרתי. אמרת שהוא מנהל את זה בדרך אחרת. אמרתי שהציבור שלו מביא בו חוסר אמון. למה אמרת את זה עליו? בגלל שהוא אשכנזי? בגלל שהוא גבר? בגלל שאת אישה שאתה לא יכול להפוך את הפרקטיקה עליי? הטיעון היה מגוחך מלכתחילה. אני פשוט מציב לך מראה לטיעון מגוחך. אוקיי, טוב, רבותיי, תודה על הדברים הקשים. בואו נמשיך. נתניהו ביקש 500,000 שקל החזרי מס, וגנץ ביקש מוועדת הכספים העלאה במשכורת וצוות עובדים למעון ראש הממשלה החליפי. העיקר שהם מכרו לנו שזו ממשלת חירום בגלל הקורונה. הייתי אומר שזו בושה וחרפה, אבל אין להם בושה ולא מפריעה להם החרפה. מילים כדורבנות של יושב ראש האופוזיציה יאיר לפיד, זה מוחה נגד ההוצאות. מה אתה מסתכל? אדם לא נעים בכלל. אדם להגיד שהוא לא נעים? זה אדם לא נעים. עכשיו תשמעו. יש פה, בני, אני רוצה להגיד לך, תגיד לי, למה המדינה צריכה לשלם על ההוצאות של הבית בקיסריה? רגע, קודם כל, תסביר לי שנייה משהו. ברגע שיאיר לפיד אומר משהו, אז אני אומר הפוך, לא משנה. זה ברור. לא משנה. למה? כי לפי החוק. כן. לפי החוק, והחוק הזה כבר כתוב מזמן, לא המציאו אותו בשביל נתניהו. כן. המדינה אמורה לשלם על כל מעונות ראש הממשלה, ואת כל חוזרי ראש הממשלה ומשפחתו. זה החוק. זה החוק. אבל זה נשמע. למה לא שאלו את זה? סליחה, סליחה, שאני כופר בעיקר. למה המדינה צריכה לשלם הוצאות של הבית הפרטי של ראש הממשלה? תסביר. לא, אפשר להסביר לזה. רק רגע. קודם כל זה לא הדיון. הדיון פה על הוצאות חדשות. יש פה הוצאות של תיעוד מפגשים, הוצאות של אוכל לא לילדים שהם פחות מבני 18, הוצאות של הובלה, מה קורה כשהוא עובר ממעון ראש הממשלה הקבוע למעון ראש הממשלה החליפי. אני אגיד לך את האמת. יש פה שני צדדים לסוגיה הזאת. מצד אחד, לא נעימה לי הנוקדנות הזאת, שבשעה שישראל מתעסקת בקורונה, מתעסקים פה במי יממן את ההובלה. ומצד שני, אני לא תמים, אני יודע מאיפה זה בא. מאיפה זה בא? זה בא מזה שהייעוץ המשפטי בודק לו, עכשיו תראה לי מאיפה הסעיף של ההוצאות האלה. ולמה נימנת את החמגשית? ולמה עשית את זה? אז הוא אומר, אתה יודע מה? בוא נעשה את זה מסודר. תכתוב הכל על הנייר. אז המשפטנות היתר, משפטנות היתר, מייצרת את הנוקדנות. אני חושב שהמשכורת של ראש ממשלה זה ביזיון, זה לא יכול להיות. בן אדם כזה שהוא יעשה מיליון דולר להרצאה, הוא יעשה מיליון דולר להרצאה, כן, הרצאה כל יום, ופה מחשבים לו על הרכב שהוא מוריד לו מהמשכורת. אתה מוכן להסביר לי למה שנשיאת העליון מרוויחה יותר ממנו? בצרפת, שהרי דיברו על שרה ואני בדקתי את הדבר הזה, אשת הנשיא הצרפתי מקבלת 500,000 יורו בשנה להוצאות שהיא בכלל לא צריכה להודיע על מה היא עושה. יכול להיות מניקור, נסיעות, נסקי. כלליות. וזהו, יש כרטיס מצוין. יוצאים מתוך הנחה שהאנשים האלה, הם רוצים לחיות ממשהו, ורוצים איכשהו שלא ירוצו אחריהם אחרי כל דבר. באמת, יש פה תרבות לפעמים של התעללות באנשים שאנחנו בוחרים. בסוף אתה בוחר נבחר ציבור, וברגע שהוא כאילו חוצה את הרובריקון ונהיה נבחר ציבור, אז אתה שונא אותו ורוצה לחנוק אותו. זה גם לא הגיוני. אפשר להגיד מה? בסופו של יום ראש ממשלה עובד 24 שעות
ביממה, שבעה ימים בשבוע, שבתות וחגים. וצריך לטפל לו גם במעון, לא, מי המזכור... יעשה את זה? לא, לא, סליחה, המשכורת שלו צריכה להיות הרבה יותר גבוהה, בזה אין שום ספק. הוא לא יכול להגיע למצב שהוא מתחיל לעשות חשבוניות על ההוא. חד משמעי. אבל למה צריך לטפל לו במעון? בבית הפרטי שלו. מה הקשר? מה זה? מי יטפל בזה? הוא! בגלל זה צריך לתת לו הרבה כסף. אם משהו מתקלקל, אז הוא ילך ירים טלפון להסתלטור. ינון, זה יותר ממפעל חיים. זה השתעבדות מוחלטת שלך ושל המשפחה שלך. אם אתה ראש ממשלה, גם אם אתה שר, אתה צריך לעזור לאנשים האלה, אין מה לעשות. כל הביביסטים פה נורא נחמדים. עיתוי... זה לא קשור! תן לי רגע להגיד. פרינגר לא ביביסט, מה את רוצה ממנו? עיתוי זה שם המשחק. עיתוי זה שם המשחק. גם השקרשים גם ביביסט. כרגע, בזמן הזה, בתקופה הזאת, זה לא הזמן לעשות את המאבקים. הוא בטוח לא עושה. זה צריך לשתוק. פשוט לשתוק, זה נראה על הפנים, תקשיבו. אבל מישהו, את שאלת אנשים בעם ש... רגע, בני, מסכימה שכראש ממשלה צריך לקבל משכורת גבוהה יותר. מסכימה לגמרי. מסכימה שזה נורא, הנוקדנות הזאת על החשבוניות, זה מגעיל אותי. יחד עם זה, כרגע, הוא לא היה צריך להעלות את זה. הוא לא העלה את זה. קצת להתאפק, זה נשמע רע. זה נשמע רע, זה כאבי לשמוע את זה. זה מבקשה. זה לא נשמע רע. הוא רב איתם שם. אגב, זה בסדר גמור. זה בסדר גמור לדקדק על השקל ועל האגורה ובכל קבלה ובכל דבר. זה בסדר. די, אבל אי אפשר. אי אפשר כל דבר לדקדק. זה משגע את המוח. צריך להיות ראש ממשלה. זה ראש ממשלה. כל מיני אנשים אחרים שהם מנכ"לים של חברות, כל מיני שמקבלים משכורות. אז מה? אז הם מפסיקים לקבל משכורת ועכשיו מחלקים אותה לעם? מה זה השטויות האלה? לא, אבל עדיין, בן, יש זמן. הוא ממשיך את משלו. יש לו ההוצאות שלו. אנחנו נמצאים בתקופה מאוד קשה. אבל זה גם מין ספין כזה. מי צייץ? מצייץ, שלי יחימוביץ' נהדר, כל היודע דבר על מקום המצוא של יושב ראש הוועדה לקידום מעמד האישה, עודד פורר, מוזמן להתקן, החשבון שלו כאן פעיל, המון דברים מקוממים אותו, אבל פרשייה של בעילת קטינות, ניצולן והכפשתן שמסירה את המדינה, לא מצליחה לחלץ ממנו ולא התייחסות ערכית רפה, בנות, כמה טוב שגבר נלחם בשבילנו. טוב, בסדר גמור, אז אני אתייחס לזה ראשון, אם אתה רוצה. אז תראה, זה ציוד שנתפר למידותיה של דינה. למה? כי זה המשך פוליטיקת הזהויות, כי כשאין מה להגיד, אז אומרים, זה בגלל שהוא גבר, רק אישה יכולה להיות. בוועדה למעמד האישה. ורק גבר אשכנזי, רגע, עכשיו גבר אשכנזי מדבר. רק גבר אשכנזי יכול לתקוף אישה מזרחית. כי הרי טיעון ענייני בוודאי אין לו. אבל למי אין טיעון ענייני? לשלי יחימוביץ', שמדגישה את העובדה שיש לפורר אשכים. ולכן משהו לא לגיטימי בעובדה שהוא מנהל את הוועדה למעמד האישה. זאת בושה וחרפה של פוליטיקה כזאת. אפשר להגיד להתקפה קשה? אני כמעט מתפתה להוציא לפרסומות לפני שאני נותן לעוד מישהו להוסיף משהו על הדברים היפים שאמרת פה. כן, דינה. טוב, אז אני יודעת בדיוק מה... חוץ מבני, שהוא צדיק. אני יודעת בדיוק מה הולך פה על השולחן. בני דווקא ילד רע, כידוע. לא, הוא צדיק. ואני יודעת בדיוק מה הולך פה על השולחן. אני לא יודע מה הולך פה על השולחן. אני יודעת, והבר פתוח, הבר פתוח, ואנחנו פה באהבה דקל וקנין, והבנות המסכנות האלה אכלו אותה, פשוט אכלו אותה. על מה את מדברת עכשיו? על הבנות? אני מדברת על הבנות. עכשיו הגענו לפרשה של הבנות? כן, בוא נפתח את זה רגע. מה עכשיו אתם פרסומות? אתם מוצאים את זה בכלל מהקשר. נו. היא מדברת על יושב ראש הוועדה למעמד האישה. כן, שמחכה לתוצאות החקירה. מה זה מחכה? שיגיב. ובניגוד לכל הלינץ', הוא מחכה לתוצאות החקירה. שיגיב. זה האשמה שלו. שהוא לא הורג צד אחד. אתה רואה את הכדורגלנים הנחמדים, אבל יש שם גם כמה בנות, בנות 15, שהלינץ' הגדול מבוצע כרגע בהם. א', לא נכון. א', לא הלינץ' הגדול מבוצע בהם. מבוצע בהם, לא בכדורגלנים. א', הוא מבוצע בכדורגלנים. ממש לא. ב', אני מציע לכולנו לחכות לסוף החקירה. אולי, רגע, אולי באמת היא צודקת. תודה. שלי יחימוביץ'. שמה, אז למה כשהיה גדעון סער? רגע, למה אתם מכירים? למה כשהיה גדעון סער מנהל את הוועדה? לא, אבל למה? למה כשגדעון סער ניהל את הוועדה? למה שלא יגיד? לא, זה לא שאני מתנפל עליו, אבל אולי יש בזה משהו. הוא לא מגיב. אני לא חושב שלשלי יחימוביץ' יש אינטרסים זרים. היא פשוט אמרה, צריך להבין את הדברים כמו ש... אתה יודע מה שיגיד את הרוח? למה הוא לא אמר שום דבר? ואכן, למה הוא לא אמר שום דבר? אני מסתכל על זה באמת מנקודה... אבל הוא צריך להגיד מה שבא לה, מה שמתאים לה. לא, מה שבא לה. בוא אני אסביר לך למה. למה? כי עודד פורר, בשונה משלי יחימוביץ', שאני מזכיר לך רק לפני כמה שנים, כשעוד הייתה חברת כנסת, היא אמרה... על אחת מהבנות שטענה להטרדה, היא אמרה, קודם כל אני מאמינה לה.
ברור. עכשיו אפשר לדבר, למה את קודם כל מאמינה לך? זה לא עוד עם מכבי שמאמינים לכדורות מדהים. הוא יכול היה את יודעת למה זה עם כל מיני. מה את לא מאמינה? שחייבים קודם כל להאמין לך. מה ההבדל? רגע, שנייה. ומה שאתם אומרים פה זה גועל נפש טהור. ואני אגיד לך למה. ופעם אחת אני אגיד לך את זה. פעם אחת, תגידי גם פעמיים. אישה שנאנסת הרבה פעמים מאוד מתקשה לבוא ולהגיד את זה. אבל לפעמים יש מחלוקת בשאלה האם זה מה שתשתוק רגע. תשתוק רגע. את רואה? רגע. למה באלימות? למה כי אתה לא נותן לי להגיד משפט? רגע, אבל עודד פורר גם היה יכול להגיד את זה. הוא יכול היה להיות בעד הכדור הכללי. אישה שנאנסת, קשה לה לבוא ולהגיד את זה. אף אחד פה לא נאנסה, אבל אני רק מזכיר לך. רגע, אתה לא יודע מה היה שם. ולכן, כשבנות באות ושומעות אותה, הן קודם אומרות לה, אני מאמינה לך. רק שעכשיו, עכשיו תגידי לי, אני יודעת שקשה לכם. עכשיו תגידי לי, סליחה, שנייה, שנייה. בשביל שלושת הגברים הצדיקים שלא אנסו ונפלו, שזה בקושי אחוז מאוד נמוך. דינה, אפשר לשאול שאלה? אחוז מאוד נמוך מאפשר. אפשר לשאול שאלה? מה ההבדל בין האני מאמינה לך? של הארגוני נשים, או שלפי מה שאת אומרת, לבין האני מאמין לכם, של האוהדים של מכבי, לשחקני כדורגל. מה ההבדל? מי התוקף כאן? איזה אתם תוקף? אתם הופכים את העובדות. אנחנו לא יודעים עובדתית. איזה מדובר תוקף? מדובר על גברים. מי אמר שהוא תקף? ב-27, שקיימו יחסי מין בהסכמה מלאה עם ילדות בנות 15. ששיקרו שהן בנות 18. נו באמת. כן. אתה ממש, אתה לא רואה שילדה בת 15? לא, אתה לא רואה. הוא לא ראה, היה חושך. אמרתם שאם הם היו מבקשים... אתה יודע, זה מדהים. רגע, אתם נכנסים, בואו אני אפשר ביניכם. תודה. מה שעשו, זה שהם היו בנות 15, זה באמת דבר לא תקין. לא תקין, ולכן עודד פורר יכול היה להתייחס. אבל הם שיקרו, הוא צריך להגיד את זה. מה זה, מה אתה יודע? אבל הם שיקרו. הוא יכול היה להגיד את זה גם עודד פורר. אמרתם שאם הם מבקשים תעודות זהות, זה מוכיח שהם לא בסדר. אבל הם לא ביקשו תעודות זהות, אז גם לא בסדר. שורו, שהיו שם יחסי מין בין גברים בין 20 לנערות בין 15. אבל הם שיקרו, אבל את אומרת אני מאמינה לך. הם האמינו להם. את אומרת אני מאמינה להם. אני לא יודעת מה הם האמינו להם. ולכן אני מאמינה לבנות, וכל מה שהן אומרות, גם הכדורגלנים האמינו. למה את מאמינה? אבל הם שיקרו, אם את מאמינה שהן לא שמונה. זה להיות בעד החלש. טוב, טוב, לא נצא עם זה ראש, עזבו, לא צריך, אתם משווים פה. פרסומות עכשיו. אוקיי, תודה שחזרתם אלינו, אנחנו הפטריוטים מ-9 עד 10, בואו נמשיך בבקשה. שני מנחים, חרדים, חשב שאפשר, מה שנקרא, לצ'פך אותם ולא קורה כלום. והבן אדם באלימות בוטה, גסה, אתה יודע מה? שאני אפילו כמעט לא שמעתי אף פעם בטלוויזיה דבר כזה, בוודאי לא מחבר כנסת או איש ציבור. כמעט כל החדשות פתחו בזה ואמרו שאני איימתי עליו 3 ימים. למה זה דוד אמסלם? זה לא סגלוביץ', זה לא לפיד. כן, אותו דבר. אני כל כך אוהב את האיש הזה, מה אני אגיד? למה? כי הוא איש מתוק. דודי אמסלם הוא איש מתוק והוא דובר דברי אמת. אותנטי. והוא מדבר בדיוק את מה ש... אותנטי זה אמירה של אשכנזים על מזרחים. טוב, לא אמרנו אותנטי. לא אמרנו אותנטי. אמרנו, האדם הזה דבר לעניין וישר. הוא מתבטא פה באמת על איומים שאני בטוחה שאופר שלח, אם היה יושב עם רביב דרוקר, בחיים הוא לא היה מעיז לצאת עליו, ולו גם על השאלות הכי קשות, שסביר להניח שרביב דרוקר לא היה שואל אותן. והסיבה היחידה שהוא הרשה לעצמו להתנפל על העיתונאי החרדי הזה, גלסנר, שהוא, דרך אגב, עיתונאי חבל על הזמן. כן, גלסנר, ושמע, ודיבר איתו בדרך ארץ חבל על הזמן, לאורך כל הצעקות המגעילות האלה, והסיבה היחידה שהוא הרשה לעצמו זה כי מדובר על עיתונאי חרדי. שום סיבה אחרת. הוא לא היה מתפוצץ ככה. אחר כך שהוא יצא והעוזרים שלו אמרו לו, אחי, תתאפס על עצמך, הוא נכנס פנימה ואמרו לו, זה היה מצולם, וזה אמרו לו העוזרים שלו. זה הולך לדלוף החוצה, תחזור ותגיד סליחה, תבקש שיורידו את זה, וזה מה שהוא עשה, אבל זה בחיים לא היה קורה. אם אפשר לקחת את הדיון הזה רגע... למקום קצת יותר גבוה? אין יותר גבוה. תרשה לי. דווקא למקום יותר פרוידיאני. אני חושב שהתקשורת נורא מאוהבת בעצמה, ואוהבת להתעסק בשאלה כמה זמן זה היה כבר הקטע הזה, ולמה לא שידרו אותו, ואיך שידרו אותו, ומה היה... הסוגיה המרכזית פה היא הסוגיה הפרוידיאנית של הלא מודע של אופר שלח, שצף אל המודע. ואתה יודע, יש עתיד כל הזמן מדברים בשם שוויון בנטל, ורוצים לשלב את החרדים בחברה וכו' וכו'. מה שצף כאן זה לא מודע,
פוליטי, מכוער, נמוך קומה, שבסוף כשיש עתיד מסתכלת על החרדים, היא לא רואה אוכלוסייה שהיא רוצה לשלב אותה. היא רואה אוכלוסייה של, ואני מצטט, כלומניקים, אפסים, אני אגיד אותך לבוסית שלך, זה מה שהיא רואה שם. היא רואה שם חבורה של אפסים וכלומניקים שצריך לשלוט בהם. האמת, ברכה שהדבר הזה יצא, הדבר הזה ברכה שזה היה ושזה יצא, גם אם זה לא היה יוצא, ורק החרדים, שני החרדים שהיו שם היו יודעים על זה. זה גילה בדיוק את פרצופו האמיתי, ולא התת מודע, את פרצופו האמיתי של עופר שלח, ויחד איתו את כל עדתו, עדתו, עדת קורח. איש שמאל קיצוני, אגב, שמעולם לא אהבתי, ואפרופו, אגב, התאריך הלועזי של טיבו אלטלנה, כמו שבן גוריון לא היה יורה על אלטלנה, אם הוא שם אנשי שמאל, אז זה בדיוק אותו דבר. הוא ינצא בכל הכוח נגד מישהו חרדי, הוא גם היה עושה אותו דבר נגד מישהו ימני, הוא בחיים לא היה מדבר ככה לאילנה דיין. בחיים לא. אגב, אני רוצה להגיד לכם, אפרופו הימין-שמאל, שאמיר איבגי, שהתמנה לפני פחות או יותר שבוע לתפקיד רמ"ח אקטואליה, איך שקוראים לזה שם, בגלי צה"ל, וכבר הספיקו בעיתון הארץ לעשות עליו תחקיר, כן, שכאילו יש שם בעיה לכאורה, הועלו שם טענות על נורמות עיתונאיות, ובתגובה הוציאו כתבים ותיקים ובכירים של גלי צה"ל הודעת תמיכה ואמון באיבגי. אז היום בעיתון הארץ עשו פולו על זה שההודעות האלה היו אותו דבר, וזה נשמע מוזר. תגיד, זה קריקטורה של פראבדה, העיתון הזה, זה דבר לא יאמן. נכון, ועדיין חשוב מאוד, סליחה, סליחה. אני בוגר עיתון הארץ. אני בוגר עיתון הארץ. אבל עדיין חזרנו לדיון של גלץ. רגע, סליחה. אם חזרנו לדיון של גלץ, אז בואו נזכור שצריך לסגור את התחנה הזאת. לא מסכים איתך. סוף סוף יש חצי מהזמן ימני. אז אתה צבוע. נכון, אני צבוע, ואני רוצה להיות... אני סופר ימנים, נורא פשוט. לפני השינה, איך אני נרדם? אני סופר ימנים בתקשורת. יש לי שאלה, יש לי שאלה. אגב, אין לך הרבה מה לסגור. ארל סגל, אני לא נרדם. אתה כנראה נרדם די מהר, אין לך הרבה מה לסגור. אם עכשיו ממשלת גרמניה תיאמן ארגוני ימין ולא ארגוני שמאל קיצוני, זה נראה לך בסדר? אם עכשיו ממשלת גרמניה תיאמן ארגוני ימין, כמו שהיא מממנת היום ארגוני שמאל קיצוני, זה נראה לך בסדר? אל תיקח אותי עכשיו בשאלות. זה אותו דבר. אנחנו נגד ממשלות צרות, ואנחנו רוצים לבטל את גלץ. על העופר שלח הזה, אני חייבת להזכיר לכם משהו. יש את הפרצוף היפה של יאיר לפיד האינפנטיל, שהוא שום דבר, הוא אפס, אין לו שם כלום. זה כלום. הפרצוף העלק יפה. כמו היה עופר שלח. רגע, אבל מי שעומד שם מאחורה, וזה באמת המיינד הגדול של יש עתיד, זה אדון עופר שלח, שפה הוא התגלה במערומה, ואני מסכימה איתך, יצא החוצה השד והשנאה, זה לא רק לחרדי, זה לאחר, לכל מה שהוא לא עופר שלח. וזה בעצם הכותרת הגדולה שיש. ויחד עם זאת, בואו נגיד, אנחנו לא חיים בשוויץ. כולנו מתעצבנים, כולנו צועקים, כולנו יודעים את התורה. נכון שאתה מסנגר עליו, בני, אתה חמוד. לא, אני לא מסנגר עליו בכלל, אבל בפרוטוקול. בני בא אליו. בצעד נדיר החליט שר הפנים דרעי לשלול את אזרחותו של המחבל עלה זיוד מאום אל פחם, שהורשע בביצוע פיגוע דקירה והדריסה בגן שמואל. שופט בית המשפט המחוזי בחיפה, אברהם אליקים, קיבל את בקשת השר, ובאוקטובר הייתה אמורה אזרחות המחבל להישלל. טוב, מחר דיון בבג"ץ על שלילת אזרחות של מחבלים. הטענה כנגד היא שבמידה שתישלל האזרחות, הם יאבדו את כל הזכויות שלהם. מה אתם אומרים? ההחלטה ברורה כבר? ברינגר, בוא תעזור, אתה עורך דין, אתה היועץ המשפטי. א', ההחלטות תמיד בנושאים האלה ברורות. אני רק רוצה לתת שנייה איזשהו... אני אחדד אחרי זה לגבי. אני אתן לך איזשהו הקשר לעניין הזה, כן? אנחנו מדברים על חוק מ-2011, שכל כך החליש כבר את הממשלה באפשרות שלה לשלול אזרחות. זה עכשיו שר הפנים צריך להגיש את זה יחד עם... היועץ המשפטי לממשלה בהסכמה שלו, וגם זה לא מספיק לעותרים. כששר הפנים, יחד עם היועץ המשפטי לממשלה, חושבים שיש פה איזושהי הפרת אמונים חמורה, גם זה לא מספיק. עכשיו אני מזכיר לך, ב-2018 היה מחבל, אולי אתה תספר את הסיפור שלו. רק נגיד שראינו עכשיו את השמות של השופטים שיהיו מחר בדיון. אני מניח שמתי נספר את הסיפור של, של, של בוחבוט, שזה לא היה מספיק לבית משפט. הרצח שהתבצע הוא לא היה מספיק חריג. זה מנורא, זה הוא לא היה מספיק חריג, זה היה רצח רגיל. לא, זה כאילו חלם, זה אשכרה חלם. יש מחבלים, ולא שוללים את... הם ימשיכו לקבל זכויות. והם ימשיכו לקבל זכויות. כי הרצח שלו הוא רצח רגיל, זה לא רצח חריג. יש פה בעיה שהיא יותר חמורה, ויש פה ישראבלוף הכי מטורף בעולם.
כי רוצים לשלול לו את האזרחות. אגב, יש צדק בטענה לשלול את האזרחות, כי הוא ממילא כאילו דור ב', כן? אבא שלו, אבא שלו הוא תושב הגדה, הוא התחתן עם אזרחית ישראלית. למה אתה אומר גדה? יהודה ושומרון, סליחה. יהודה ושומרון. כן. כי הוא מאמין שגם הגדה הזו שלנו וגם הגדה היא שלנו. זה גם נכון, נכון, בוודאי. עכשיו, צריך לזכור פה מה שקורה. רוצים כאילו לשלול את האזרחות, אבל להשאיר אותו כתושב ארעי. ואז מה שיקרה זה שבכלא הוא ייהנה ממשכורת של הרשות הפלסטינית, כי הוא מחבל ולא מקזזים את המשכורות. והוא גם ייהנה מהביטוח הלאומי, זה כיף על מבצעים. לכן אנחנו במדינה מטורפת, כי צריך לשלול את הזכות באופן מוחלט. אתה יודע מה קורה בצרפת? רגע, שנייה, רק לסיים. וגם זה, זה הזיה, כי למשל גם בבריטניה, אגב, שללו אזרחות, ואנשים שהלכו, עשו פיגועים. שוללים בסיטון האול. לא, זה לא יאמן. תקשיב, בצרפת, כאילו עצם הוויכוח על זה הוא הזיה. כן, בצרפת, בצרפת, על מה שוללים אזרחות לבן אדם? על זה שהוא יצטרף לשירות הציבורי של מדינה אחרת. על זה שהוא יצטרף לצבא לגיטימי של מדינה אחרת. בישראל יש שאלה, האם זה שאתה בארגון טרור ורצחת יהודי, זה לגיטימי או לא לגיטימי לשלול על זה? רגע, משהו ששערוריה עוד יותר גדולה, זה שמי שמגן על אותם מחבלים, זה מימון של ממשלות זרות. תחשבו על זה שרק מדינת ישראל סובלת ממצב כזה, שממשלות זרות מממנות הגנה משפטית על מחבלים. אמרת את דבריך, אני רוצה להזכיר שפעם היה פה שמאל ציוני. וכשהיה פה שמאל ציוני לא היה ויכוח. אדם שעשה כזה מעשה, צריכה להישלל האזרחות שלו. אני לא מבינה איך השמאל הישראלי איבד לחלוטין הוא לא מצטרף למחאה. את השכל הישר, ואני אומרת לכם ששמאלנים רבים חושבים כמוני, רק מרוב שהדברים האלה הפכו בשנים האחרונות לסוג של לסתום את הפה, אז הם מפחדים אפילו להגיד... לא, גם הכל הפך לכן ביבי לא ביבי. כן ביבי לא ביבי, וגם כל סיפור זכויות האדם והאזרח תפס כאילו שזה חזות השמאל, והדבר הזה צריך להיאמר. רגע, רגע, זה מאוד בעייתי כל העסק הזה. כלומר, בעייתי, אני לא משפטן, אבל אני חושב שזה בעייתי לשלול את זה. אתה לא משפטן, אבל יש... גם זה עושה, גם מבחינה פיננסית, שזה יהפוך אותו לנטל על המדינה, כי הוא יאבד את האזרחות, אבל הוא יישאר כאן. צריך לשלול אותו לגמרי. אז זה גם. ודבר שני, מה זה נותן? כאילו, אם הוא יושב... לא, לא, זה נותן המון. זה נותן המון, מדינת ישראל... זה לא שעכשיו מגרשים אותו מהמדינה. הוא לא צריך לקבל כפל מבצעים, גם מסכורת מהרשות הפלסטינית. בסדר, אבל הוא יקבל את מה שהוא יקבל ממקומות אחרים. מה אם זה עשה דרך אגב? ישר התייבשו על זה אחרים. לא, אבל לכן אני חושב שהשלילה צריכה להיות מוחלטת. לגמרי. אבל שוב, זה שארגונים כמו הדלה והאגודה לזכויות האזרח, באימון של ממשלות זרות, ככה מגיעים לכם. זאת שאומרת, אני אומר שזה בעיה. אבל זה לא העניין. בצד חסר תקדים, אישרה היום נשיאת העליון כנס יומי בסך 220 ש"ח לאישה שמסרבת לגט. על פי ההחלטה, בכל 15 ימים יעלה הסכום. האם זו תחילתה של מגבת שוויון ברבנות? ימים יגיד. טוב, אוקיי, אני לא חייבת שלם איזו כסף על זה שהיא לא נותנת גט. נשמע לי סביר, לא? מישהו פה חושב אחרת? מה היה שם? זו שאלה, מה היה? הם לא הסתדרו. היא לא מוכנה לקבל... הם אחרי שלושה ימים נפרדו. הם נפרדו אחרי שלושה ימים, כן. ואז? בשלושה ימים הראשונים האהבה פרחה כנראה. אחרי שלושה ימים ביום הרביעי משהו שם... למה נשיאת העליון צריכה להתערב? היא לא חינמה לו את המרק שהוא חזר הביתה. היא לא נותנת לו גט? היא לא נותנת לו גט? איפה, ברבנות? כן. מדהים. תשמע, האמת שזה מקרה די נדיר. זאת אומרת, בדרך כלל לאישה לא ייתנו דבר. האמת, גם לגברים עד השנים האחרונות לא נתנו את הכנסות האלה. בשנים האחרונות כן נותנים את זה לגברים. למרות שצריך להגיד שהמקרה של הגבר הוא יותר קל, כי גבר, באופן עקרוני, יכול בסיטואציות מסוימות לשאת אישה נוספת. והאישה לא יכולה לשאת גבר נוסף. מבחינת היהדות. כן, מבחינת ההלכה. ולכן, פה זה איזשהו מקרה מיוחד, 220 שקלים. באותה מידה, אגב, היא יכולה כבר לא לשים מסכה ולקבל את אותו הקנס. אבל לא סוגל. ל-500. טוב, חבר'ה, עוד מישהו רוצה להגיד על האפיזודה הזאת משהו? לא יודע. ציפר, אתה מתרגש מזה? אני נגד גירושים בכלל. כן? כן. כמה שנים אתה עם אשתך? הרבה מאוד. הרבה? ליאנר. כן. ברוך השם, אנחנו בעד נישואים. כמו אבים, נישואים. כן, למה לא? אז בגין, שמעת? כן, נכון. למה הפח הגדול? טוב, חברים, ברשותכם, אנחנו יוצאים להפסקת פרסומות, חוזרים אחריה, אפשר לשתות קפה, משהו, פיצוחים, אבל לא להתרחק יותר מדי. תודה, ביי. תודה שחזרתם אלינו, אנחנו הפטריוטים מ-9 עד 10, בואו נמשיך. ערבים כיהודי לערבי, המצב הטבע, הקבוע שלהם זה זעם. ולא סתם יש כל פעם יום זעם, תמיד הכעס,
כן, תמיד, אין כאילו, אין בפלטה, בארגז הכלים הרגשי שם, אין שום דבר אחר חוץ מכעס וזעם. ראית פעם הומור, חיוך, אהבה, נתינה, קבלה, משהו, תמיד הכעס הזה. תגובתכם, רבותיי, כן, בני. נו, באמת, זה ממש שטות במדרגה ראשונה, מה אפשר להגיד על זה? בן אדם אומר שטויות, זה כמו עם אופר שלח, יצא לו שטות, גם זה יצא לו שטות. טוב, אז אני אסגר עליו. אבל זה באמת, כל מיני, להגיד שאין הומור לערבים. יש מה לומר. יש להם כותבי הומור נהדרים, יש להם תיאטרון נהדר. לא, ברור שזה שטויות. יש הומור מטורף אצל הערבים, זה ברור. הוא אומר שזה הפלט. לפעמים ההומור הזה יוצא בצורות שהן קצת פחות נעימות לנו, אבל בסדר. הם לפעמים מתפוצצים מצחוק. אני רוצה לומר משהו על אברי גלעד. אברי גלעד אמר שהוא לא דיבר על הערבים, הוא דיבר על הירדנים באופן ספציפי. אני רוצה לעזור לו, ואני חושב שאני אחדד את המסר שלו, ונראה לי שאני מזהה נכון מה הוא רוצה לומר. הוא לא רוצה לדבר ברצינות על הערבים כלאום, כחברה, כתרבות. אני חושב שהוא רוצה לומר משהו על הפוליטיקה הערבית ועל הדיפלומטיה הערבית. ואני חושב שכשאתה קורא את הדברים שלו, כשהוא מדבר על הפוליטיקה הערבית ועל הדיפלומטיה הערבית, אני מזכיר, היה פה פעם לטמה. אתה זוכר את השר לענייני זעם? זה שאתה מסביר. השר לענייני זעם. זה שאתה צריך כל כך הרבה מילים בשביל להסביר את מה הוא התכוון. השר לענייני זעם בלתי נשלט. כי זו הפוליטיקה הערבית. אני אסביר את זה פחות. אני חושב שהקולקטיב הערבי באופן כללי בכל המזרח התיכון ובכל העולם זכה לביקורת הזאת. כן, יש סרטים מאוד מצחיקים של ערבים, בטח במצרים, סרטים מאוד מפורסמים. את הסרט הזה, קו 18. אבל מה, כשאתה מסתכל מה שקורה במזרח התיכון, ואתה רואה מה ערבים עושים אחד לשני, אז כן, זה מפחיד וזה לא מצחיק. לא, תעזבו, אתם עכשיו עוד יותר נכנסים לבוט הזה. כן, לא, לא, זה לא בוט. זה משהו אמר, הוא שטות. למה אתה מדבר ככה? למה? אני משתגל מזה. אני לא מתחיל. אני לא משתחווה לפוליטיקלי קורקט שלך. אני לא מסתכל על כל אחד. יש בני אדם. והוא לא. אני, ועכשיו אמרת שכל הערבים הם בעלי, כאילו מקבל את כשאני מסתכל על התרבות מה? כשקוש האינסופי הזה נו באמת. כשאנחנו היינו חלק ממנה, שכחתם כל משוררי דור הזה. רגע, חבר'ה, לריב אחד אחד. הרמב"ם. זה נפלא, זה נפלא. אבל טיפה צריך תופעי טיולים. ובשביל זה אני פה. כולם בעלי תרבות ערבית. איך אתה מדבר ככה? אני ערבייה יהודיה. כן, אז אני אגיד לך, ערבייה יהודיה. יש לך הומור? ויש לך הומור? יפה, כן, בני. אני אומר שזה תרבות ערבית. עצם זה שהייתם צריכים, אתה צודק, הוא לא התכוון לתרבות ערבית. להסביר למה הוא התכוון. אגב, אתם יודעים מה, עזבו שנייה, בואו נראה מה אברי כתב. כתב היום סוג של הסבר, אפשר לראות את זה בבקשה? דיברתי על הירדן. אתה יודע מה, עדיף את מתן, שפחות על דלית. האם שומעים אותנו? בבקשה להראות לנו. טוב, אני לא אקרא את כל הדבר הזה. זהו, הייתה בוקר, יצאה לי אמירה לא כל כך מוצלחת. התכוונתי למצבם הקבוע של הירדנים כלפינו. סוף ציטוט. אתה יודע, ואני מעדיפה את זה. עדיף שמתן לא משתתף. שנייה, בזמן אמת בכלל לא שמתי לב ולא תיקנתי. קיצור, הוא אומר, חבר'ה, נו, יאללה, שערוריה הבאה. אפשר להגיד את זה על כל דבר. זה המצליח שלו התכוונה, וזה לא התכוונה, ולא צריך להיזהרו בלשונכם. על מה שאתם רוצים אפשר לדבר, בין אם זה הפוליטיקה הירדנית שבאמת היא אנטי-ישראלית מיסודה, כן, כי רובם שם פלסטינים. מעדיפה את האמת שאתה אומר, שאתה מדבר בצורה ברורה, והגזענות שלך בחוץ, על השולחן. זה לא גזענות. יאללה, אני מעדיפה את זה מהחליטות. אז אני אגיד לך משהו, ואני רוצה לדבר על הרגילה. אני רוצה לדבר על כל הערבים. אני רוצה לדבר על גברים, על כל הגברים, על כל האשכנזים. זה מותר להגיד, אבל להחליט על כל הערבים. מה זה נחמדים עם ישראלים? אגב, דינה, עוד ארבע פעמים אני מרגיש שאנחנו פיטים. אנחנו תכף פיטים. לא, אבל אין את זה בשום תרבות אחרת. בסוף הרצח על כבוד המשפחה. מדובר בתוכנית ספורט. תוכנית ספורט שמשלבת תחומי ספורט רבים. ודווקא בעידן בו הילדים שלנו מרותקים על המסכים, חשוב שפוליטיקאים בגוף ראשון יעודדו אותם לעסוק בספורט. אני נמצא בתקופה מאוד עמוסה, תקופת קורונה, חבר ועדת קורונה, דיונים אינסופיים, אין לי זמן להתכונן כמו שהייתי רוצה להתכונן, אבל מכאן בלי תירוצים, ישבנו עם הבנות שלי, ראינו על הספה תוכניות רבות, אמרתי אני יכול, אני חזק, עכשיו הגיע הזמן להוכיח. טוב, אנחנו כרגע מדברים על תופעת החאקים בתוכניות ריאליטי. רזבוזוב, חבר כנסת ביש עתיד, הולך להיות בנינג'ה, כן?
דעתכם, האם... טוב, אני חושב שנאווה בוקר באמת המגדלור של הפוליטיקה. שיצא לחלט. אני חושב שהיא באמת מובילה פה איזושהי דרך, ואחרי זה... אבל נאווה הייתה אחרי שהייתה חכי. אבל בזמן שהייתה חכי. אנחנו מתקדמים, אז אנחנו מתקדמים. אגב, אתה אמרת נאווה בוקר, בוא נראה אותה. תקשורת יוצרת לכל פוליטיקאי את התדמית שהיא רוצה ליצור. ואחת הסיבות שהחלטתי להשתתף בתוכנית הישרדות, הייתה כדי באמת להביא את האני האמיתי שלי, להראות לציבור שגם חברי כנסת לשעבר כמוני, יש להם רגשות, והם בני אדם בדיוק כמוכם, עם הרבה כאב, ולפעמים גם חיים לא פשוטים. דינה. איזה מותק, מה? כן, כאילו... כפר עליה. אני לא הבנתי מי הוא הרזבוזוף הזה, הוא לא היה בג'יימס בונד, כאילו זה לא אפס. הוא הג'ודוקה, הוא הג'ודוקה שיהיה עוד ילד. אז זה כאילו, זה לכתחילה, הוא קודם כל בנינג'ה ישראל, ואחר כך הוא חבר כנסת, כאילו, זה... אם הוא היה אומר, אני עכשיו אכתוב רומן, אז לא הייתם אומרים שום דבר. אני חושב שזה נותן דוגמה טובה. אמרתי, מגדלור. לא, מגדלור, אתה אומר באירוניה, ואני לא אומר, למרות שאין לי שום דבר עם יש עתיד. אבל אני חושב שזו דוגמה טובה שצריך לעסוק בספורט וכל הדברים האלה, כי העם שלנו הוא לא עם. ואני אומר את זה כסבא שלי, אני אומר את זה מתוך עניין. סבא שלי היה המייסד של קבוצת הספורט היהודית הראשונה בעולם בקונסטנטינופול, שלימים קיבלה את השם מכבי, 1895, תראו את זה בכפר המכבייה. הוא היה, והוא תמיד אמר, שהוא עלה לארץ, הוא אמר, איזה, תסתכלו איך אתם נראים, תעשו ספורט. גם לי הוא אמר. אילו כל בוקר הוא היה קם ועושה לעצמו כזה, כמו גופרו כזה ורץ, זה חינם לבקרת העבודה, זה מעודד ספורט. אבל אם הוא יוצא עכשיו לנינג'ה ישראל, לא יודע כמה זה? אבל כולם יראו אותו שם. מה הבעיה? שנייה, מה הבעיה? בעצם רגע, נינג'ה עשה זה רק ערב אחד, נכון? אם זה רק ערב, בסדר, אם זה... לא, זה כל שבוע. זה כל שבוע. בטח, זה רק... אבל יכול להיות שהוא יתפסל. אז אני לא רוצה לשלם על הימי אימון שלו, שהוא נהיה סלב. לא בא לי, לא רוצה. בא לי נורא הערה קנטרנית, אני יכול פעם להיות מהצד הקנטרני? יאללה. יש עתיד כל הזמן אומרים, אתם בליכוד, תתחילו לעבוד בשביל עם ישראל, תעשו משהו, קורונה וכולי, איך יש לכם זמן לטפל במעונות של נתניהו? אז איך יש לכם זמן ללכת ערב בשבוע ולהתאמן? זה לא רק הערב שהוא מופיע, כן, הוא צריך להתאמן. טלוויזיה, ברור. אני מניח שבכנסת הוא לא מתאמן, אז הוא צריך להתאמן קצת על הדבר הזה. איפה הוא מוצא את הזמן הזה? הוא כל הזמן בוועדת הקורונה. אמר שאין לו זמן. משום מה, הוא נורא סימפטי. הוא סימפטי מאוד, אגב. הוא סימפטי מאוד. הבעיה היא ביש עתיד, לא ברזבוזוף. הבעיה זה ביש עתיד. זה משהו חיובי, זה לא משהו. הבעיה בקנטרנות של יש עתיד. שירוץ כל יום. אין מה להגיד על זה עוד דקה שלמה, ינון. אין. טוב, בוא נצא שלום, תודה שחזרתם, אנחנו הפטריוטים מ-9 עד 10 ותכף 10, אז בואו נתקתק. חודש יולי היום והנורא מתקרב, ואיתו מאות אלפי ישראלים שברגעים האלה עדיין מקבלים איזושהי קצבה, לפעמים זעומה מאוד מהביטוח הלאומי, ועוד רגע יפסיקו. ואני פוחדת מהחודש הזה. אני יודעת שרק 30% מהתקציב נוצל, מהתקציב שראש הממשלה העניק לטובת נפגעי קורונה. האוצר צריך להתאפס. זה לא נראה טוב, וזה ייראה גם גרוע יותר בחודש הבא. מחר בשבע בערב במוזיאון תל אביב, אנחנו נהיה שם, תהיה הפגנה מאוד מאוד גדולה של המחנה הלאומי ושל כל אחד שרוצה מדינה דמוקרטית אמיתית, מדינה יהודית ודמוקרטית, מול הדיקטטורה השיפוטית, מול האקטיביזם השיפוטי הכל כך חמור והכל כך מפחיד, שמסכן את מדינת ישראל ומסכן את העתיד של כל הילדים שלנו. מחר תגיעו עם דגל למען עתיד של כל אחד ואחד מאיתנו. תודה. פרופסור זאב שטרנהל מת השבוע ביום שישי, וזאת אבדה גדולה, למרות שהוא כביכול לא מהמחנה שאני נמנה אליו עכשיו. אני חייב להזכיר את הכתיבה, את הספרים שלו על הימין הצרפתי, על הפשיזם הצרפתי, ואני פשוט, אני קראתי אותם מתוך זאב שמאוד אהבתי את האנשים שהוא מגנה, כלומר את כל הסופרים שהוא יורד עליהם, הלאומנים הצרפתים, אני חשבתי שהם סופרים מעולים. אוקיי, רבותיי, כאן תמו שידורנו לערב זה, אחרינו בועז גולן עם האולפן הפתוח. תודה למתן פלג, לגיל ברינגר.
לבני ציפר ולדינוס דיין, תודה לכם שם בבית. אנחנו בעזרת השם ניפגש גם מחר בשעה 9, עד אז שיהיה לכם המשך ערב טוב, ביי, צ'או, להתראות, אוהב, דקל.